אני חייב לומר, הסרטון הזה של הילד שנחקר, כן. הוא מאוד מרשים אותי. ואני זקוק לחוקר כזה גם אצלי, בבית. כי מישהו גנב לבת שלי מהתיק אלו קיטי של המיניון. עכשיו, אני יודע שזה הבן שלי. כי אין עוד מישהו עם גישה לתיק, וגם כי מתנהל ביניהם סכסוך המון זמן, סכסוך אזורי. הבעיה היא שהבן שלי, הוא לא נשבר תחת חקירות, לא משנה מה אתה עושה. גם אחרי שעתיים, הוא טוען שזה לא הוא. בינתיים מצאתי את המיניון בתיק שלו, אבל הוא טוען שהוא הופלל שזה מיניון שתול, כן? אמרתי לו, מי ינסה להפליל אותך? אחותך היא עוד לא יודעת להסתרק, ואמא שלך אין לנו זמן לקקי. אז אין לנו זמן להפללות גם. אבל הוא לא נשבר. אני צריך מישהו כמו הבחור הזה מהסרטון, שיבוא אליו וכזה יצעק עליו, פעם אחת כזה, ייתן לו את הניור, אין מולך, מניון! והוא תוך שנייה הוא מתחיל לבכות. לקחתי, תפסיק לצעוק! גם קראתי את הראש של הבובה רותי, וגם אני שעשה קקי בכיור! די מצחקה! אני צריך אותו. אז אם יש למישהו טלפון או יש דרך ליצור קשר, אני אשמח.